היי, לאן את? אני לירושלים. לאן אתה? לעתניאל. מה? מה זה המקום הזה? עתניאל, מה? הנה מכיר את המקום הזה. אף אחד. מה? אין מקום כזה. סליחה, את יודעת איזה קו מגיע לעתניאל? לעתניאל? עתניאל. אין קו כזה. נו, איפה זה? לא. בטוח יש כזה. אין מקום כזה. אין מקום כזה. אין מקום כזה. אין מקום כזה. אמא, אני שואל שוב פעם, אמא, איפה למדתי? אור מה? אור שום מקום. מה זה אור שום מקום? אמא, איפה למדתי? אור מה? מה זה עתניאל? אין יישוב כזה. תקים אותו בעצמך אם זה כל כך חשוב לך. תקים אותו בעצמך אם זה כל כך חשוב לך. צודקת, רעיון טוב. לא, אחי, אני לא יכול היום. קיצור בלעדיי. אחי, עתניאל בלי לבב, טוב? אחי, אני רוצה מעיין, אני חייב מעיין, אבל לפני זה שיש שביל, ואז המעיין כאילו יהיה בסוף השביל, ואז יקראו לו אין אבידן. עזוב, בור רחסה. זה הדיבור. שומע אחי, אני צריך מלא כאלה, זה התמונה שלהם, זה נקרא מרבוש, אוקיי? אני צריך מלא כאלה אני צריך. ערימות, קונטיינרים, פול טריילרים, מלא. שומע, אנשים פה יעופו על זה, זה יהיה פה להיט, אני אומר לך. יעופו על זה, ידרכו על זה, יאכלו את זה, זה יהיה פה מטורף. צריך פה הרבה בתי כנסת. באר אלחנן, איך זה נשמע לך? תשמע אחי, זה יהיה פה עם מלא ערים, באזור ערים, הררי, עם הרב ראם שליטה. דביר, זה הבית ספר. מרבוש, זה גם רעיון שלך? מרבוש? כן. נחלת עמי. זו גבעה או שכונה? גבעה, ברור. אוריה! תבטלי לי את כל הפגישות להיום. נראה לי אנחנו בונים פה יישוב. צאו לדרך, עתניאל הזו הולכת להיות פסיכית. שלום. וואי, לא, עם סיגלית אין מצב בקרוב, בכלל, היא ממש עמוסה. מתי? ב-2027. לא בקרוב. אין לפני, שום סיכוי, סליחה, ממש. בוא'נה, איזה מבנה בניתי פה? וואלה, סחטן, קטלני. בטל, לזה אני אקרא עולם חברים, תדאגי לי לשלט. בניתי לכם בית כנסת חדש. פה הקמתי לכם ספרייה, ופה עוד ספרייה. ועוד בית כנסת חדש. ברוכים הבאים לסניף שלנו. וואו, תורידו פה טיפה פלורסנטים, יותר מדי פה, בני עקיבא כאן, די, מספיק, להוריד אחד. ועוד בית כנסת חדש. וזה נקרא גן גפן, וזה גן רימון, וזה לא גן תאנה, זה גן הודר. השכונה הזאת נקרא ג'בל מיקי. ועוד בית כנסת חדש. וזאתי הבריכה שלנו, אנחנו עוד בונים אותה, ושנה הבאה היא תהיה מוכנה.
עליי. וואלה, יא זלמה, למי בנית את כל הכפר הזה? למי בנית אותו? עכשיו הגיע הזמן להביא לפה אנשים טובים, איכותיים, ערכיים, הכי טובים בעולם. וואלה, איזה הכי טובים. הכי טובים שיש. בסדר יא חביבי, בסדר, נראה אותך, מצליח, נראה אותך, בסדר. ושתי עיניי עוד נישאות לאור, אז כל לחי בכל אורחי ולבניי המבקשים לחזור. אני שואל ומתפלל